אני חתכתי שני שליש מההרצאה, ועדיין אני מקווה שיש מספיק בשר כאן שיעניין את הקהל. אז ככה, מלחמת האזרחים בספרד כמובן התרחשה בין השנים 1936 ל-1939, היא פרצה ביולי 1936 כתוצאה ממרד של קציני צבא בכירים נגד הממשלה הנבחרת של הרפובליקה הספרדית השנייה, שאליו הצטרפו שורה של קבוצות פוליטיות וחברתיות, אשר זוהו עם הימין הפוליטי, שנקראו הלאומנים, נציונליס, מולם התייצבו הרפובליקנים, ששמרו על נאמנות לרפובליקה ואיגדו את מרבית תומכי השמאל. כשפרצה המלחמה, כוחות הצבא נחלקו בין הצדדים באופן שווה יחסית. לפי הנתונים שראיתי, מתוך 15,301 אנשי קצונה בכל ההיררכיה הצבאית, קצת יותר ממחציתם תמכו במרד. הייתה זאת, כמובן, כפי ששמענו בהרצאה המאלפת של פרופסור בן עמי, זו הייתה מלחמה נוראית, רוויית מאבקים, חלק גם אידיאולוגים, שלופתה במעורבות בינלאומית נרחבת, ולכן מתוארת כחזרה גנרלית של המעצמות לקראת מלחמת העולם השנייה. המלחמה נתפסה בספרד עצמה ובזירה הגלובלית, מלחמת מעמדות, מאבק נגד פשיזם, קומוניזם, עימות בין הדמוקרטיה לדיקטטורה, מלחמת דת, ועימות בין המהפכה לריאקציה. הסתיימה בניצחון ללאומנים בסוף מרץ, ראשית אפריל 1939, לאחר כשלוש שנות מלחמה עקובה מדם והקמת דיקטטורה בראשות הגנרל פרנסיסקו פרנקו. כפי שנראה, למרוקו, שנתחים טריטוריאליים ממנה היו תחת שלטון הפרוטקטורט הספרדי, בין השנים 1912 ל-1956, היה קשר למלחמה זו. נרחיב קצת, לפני שנעבור ליהודים. באביב 1936, הרפובליקה הספרדית הייתה באמת שקועה במשבר עמוק, ומספר מבחירי הצבא גמרו אומר להפיל את השלטון. מנואל אסניה, נשיא הרפובליקה השנייה דאז, וממשלתו, הוציאה לפועל שורה של צעדים על מנת לעצר את צעדי אותם גנרלים חשודים. בתוך כך, הורה אסניה על הצבא מחדש של כמה מבחירי הצבא, במטרה להרחיקם מעמדות מפתח. אז הגנרלים פרנקו ומנואל גודד ליופיס, הועברו מספרד עצמה לאיים הקנרים, הביליארים, הגנרל אמיליו מולה וידל, שהועבר לנוארה בצפון ספרד, פיקד קודם לכן על צבא אפריקה, הקולוניאלי. אלה הם היו כוחות צבא מצבא ספרד שיועדו לשליטת במחזי צפון אפריקה, בעיקר מרוקו הספרדית, איפני והסהרה המערבית. ועם פרוץ מלחמת האזרחים, הוא פיקד על הכוחות הלאומנים בצפון ספרד. היה גם את לוטנט גנרל חוזי סנחוכו, אף הוא מתומכי מנהיגי הפלג הלאומני, אבל הוא שעה בגלות עוד משנת 1934. כל זאת נעשה מתוך הנחת השלטונות, כי כך התקשו הקושרים להשתלט על צבא אפריקה המיומן, בו הם ראו כוח חשוב במאבק נגד הרפובליקה. החרף הקשיים המורדים ידעו להתארגן היטב, דווקא עברתו של אמיליו מולה לספרד גופה, הקלה על ההוצאה לפועל של המרד, ואפשרה לו להובילו בשלביו הראשונים. המורדים שחרו בלונדון מטוס תובלה, קל על מנת להטיס את פרנקו למרוקו, כדי לפקד על צבא אפריקה. ב-17 ביולי פרצה התקוממות של כוחות המורדים, שלמעשה סימלה את ראשיתה של מלחמת האזרחים. באותו יום או יום המחרת, המאבק התרחב לספרד עצמה, ושורה של יחידות צבא הכריזו על הצטרפות למורדים הלאומנים. עוד באותו יום הוטס פרנקו לטטואן במרוקו הספרדית, הוא תפס את הפיקוד על צבא אפריקה. לצבא הזה גויסו בהמשך מספר רב של מתנדבים מרוקנים, שבהמשך שירתו את הלאומנים בנאמנות. ב-19 ביולי העלתה הממשלה במדריד הצעת פשרה לגנרל מולה,
שבמסגרתה תוקם ממשלת אחדות והוא ימונה לשר הגנה. אבל ניסיון לפתור את המשבר בדרכים לא אלימות פשוט לא עלה יפה. באותו יום של ה-19 ביולי הצליחו המורדים להשתלט בין השאר על כל האזור הספרדי במרוקו, על האיים הקנרים והאיים הבליארים. עם זאת, הכוחות הרפובליקנים ידעו לבלום את ההתקוממויות ברחבי המדינה. לנוכח כישלון המורדים לתפוס את השליטה ברוב הערים הגדולות בספרד, היה ברור לכל כי עיקר תקוותם ישבה כעת על כתפי חיילי צבא אפריקה בפיקודו של פרנקו. עם סיוע של מטוסי תובלה מגרמניה הנאצית, בסוף יולי 1936, החל מבצע חסר תקדים להטסה של הכוח הצבאי לסיביליה שנשלטה על ידי הלאומנים, והייתה לראש גשר של צבא אפריקה בספרד. בשישה באוגוסט 1936 נחת פרנקו בסיביליה, גם הוא, ועד אמצע ספטמבר כבר שהו 18,000 חיילים מצבא אפריקה בסיביליה וסביבתה בפיקודו. נחיתת צבא אפריקה ביבשת שינתה את מאזן הכוחות בספרד לטובת הלאומנים. ב-1 באוקטובר הוכרז פרנקו כראש המדינה של המורדים בבורגוס שבצפון ספרד. מאז אותה תקופה ועד אביב 1939 הצליחו הכוחות הלאומנים להשתלט באופן הדרגתי על ספרד כולה. עד יוני 1940 האזור הבינלאומי של טנג'יר טרם נכלל במסגרת השתלטות הלאומנים, נושא שהתייחס אליו בנפרד. לגבי היהודים בתקופה הזאת, ההתפתחויות של שנות ה-30 בכל רחבי מרוקו, לרבות בפרוטקטורט הצרפתי ובטנג'יר, שקיבלה מעמד של אזור בינלאומי בדצמבר 1923, אתגרו ללא צל של ספק את ההנהגה היהודית. סוכנים גרמנים דוברי ערבית, ביניהם דוקטור פריץ קרן ועמיתו האלג'ירי פאקי אלדין אל-חלאלי, חדרו למרוקו הצרפתית ויצרו קשר עם גורמים לאומנים מרוקנים. ערב מלחמת העולם השנייה, הכפילו הגרמנים את פעילותם והגדילו את מספר מהדורות החדשות והשידורים בערבית ובשפה הברברית שכוונו אל ארצות המגרב. לשידורי התעמולה היו תחנות ממסר בטטואן ובטנג'יר. שם צירף ב-1937 אדולף לנגנהיים, מומחה גרמני ותיק לענייני ערבים, את קארל שלכטינג מאגודת פיכטה הפן גרמנית כשותף לעבודה. בהשפעתם הופצו עלוני הסתה שקראו לערוך פוגרומים ביהודים. דיווח מן השמונה בספטמבר 1936, העוסק הן בהיבטים הפוליטיים והן כלכליים חברתיים, שהעביר אלבר סגס, מנהל בתי הספר של אליאנס בטנג'יר, משקף חלק מהמציאות הלא פשוטה של השבועות והחודשים מאז השתלטות המורדים על האזור הספרדי של הפרוטקטורט. בדיווחו להנהלת אליאנס בפריז ציין סגס שהאזור הספרדי נמצא מאז ה-19 ביולי 1936 תחת משטר צבאי בעל אופי דיקטטורי, שם שרר מצב חירום. חרף זאת, התרשמותו הייתה שהשלטונות הצבאיים לא הפגינו עוינות כלפי היהודים דווקא. הסובלים ביותר מן המצב היו ספרדים המתגוררים בפרוטקטורט, הידועים בדעותיהם המתקדמות, התכוון גם בין היתר לסוציאליסטים וקומוניסטים, כמה מהם נורו למוות, אחדים נאסרו או נידונו לעבודת כפייה, או שרכושם נגזל מהם. והשאר ליהודים, השלטונות הצבאיים הסתפקו בהטלת מיסים עליהם. כמו כן, נאלצו היהודים למסור לידיהם תמורת איגרות חוב את סחורותיהם, בפרט את מצרכי המזון. הם אף נקראו להרים תרומות נכבדות לטובת הצבא המתכונן ולהיפטר מהנכסים שלהם במטבע זר. אני פה אוסיף רק בקצרה שרק לאחרונה אני למדתי שיכול להיות שמי שעזר לממן את ההתקוממות הזאת זה היה, ואני נזהר בלשוני, אבל זה יכול להיות שזה היה ג'ו חסן שעמד בראש בנק חסן שגם היה ראש הקהילה היהודית בתקופות שונות. על המשפחות העמידות ביותר כפו למסור לשלטונות הצבא את תכשיטיהן ואת כל כלי הזהב שברשותם.
השלטונות הטילו כנסות כבדים על כל עבירה קלה ביותר, אך ורק כדי לגייס הון. הם אף הפקיעו את הקזינו של טטואן בקיץ 1936 בבעלות קבוצת יהודים. בעיר טטואן, שהפכה תוך זמן קצר כמושב הנציב העליון הספרדי והחליפה, הנציג הרשמי של הסולטן מוחמד בן יוסוף, נקראה הקהילה היהודית להמציא לשלטונות סכום של 900 אלף פרנקים תמורת 600 אלף פזטות ספרדיות. אם לצטט ישירות את התרשמותו והערכתו של סגס, אני מצטט, אמנם נראה לי שהשלטונות האחראים נוקטים גישה הוגנת כלפי בני דתנו. אך אין הדבר כך באשר לאיגודים בעלי מגמות פשיסטיות המגייסים את חבריהם מקרב בני הנוער הספרדי. ביותם בטוחים שיהיו פטורים מכל עונש, ניסו הללו להציק ליהודים. איגודים אלה פעילים יותר במקומות יישוב קטנים כמו ארסילה, שזאת עיירת די קטנה על החוף האטלנטי של מרוקו, או שאוון לרגלי הרי הריף גם כן בצפון, מאשר יותר שם מאשר במרכזים הגדולים. השלטונות הצבאיים התערבו במקרים רבים כדי לרסן את פרץ ההתלהבות המופרז הזה. מלחמת האזרחים הספרדית, כך הוא אומר, תרושש את היהודים כליל, אך יש בכל זאת משום נחמה בידיעה לעת עתה שעד כה לא סבלו מפגיעות בנפש. סוף ציטוט. אליבא דה סגס, בזמן האחרון הודיע קהילת לרש לכמה מהנכבדים היהודים בטנג'יר, שעל פי מידע מסוים שהגיע לידי הרשויות באזור הספרדי, נראה שהקהילה בטנג'יר נטתה לתמוך בשלטון במדריד, ולא במורדים. קהילת לרש ביקשה מן הנכבדים הללו להבהיר לה מה הסיבה לגישה זו, והצהירה שיהודי מרוקו הספרדית מקיימים יחסים מצוינים עם הגנרל פרנקו ושותפיו. על זה הוסיף סגז, אני מצטט, הדברים אלה נאמרו ללא ספק בלחץ השלטונות הצבאיים, ואף ייתכן שהם הכתיבו אותו. יש בכך כדי להוכיח שמנהיגי ההתקוממות מייחסים חשיבות מסוימת לדעת הקהל היהודית, ושהם היו מעוניינים לעורר אהדה כלפיהם בקרב בני דתנו. בעובדה זו כשלעצמה יש מקום עוד מבשר טובה לגבי מצבם של היהודים באזור הספרדי. ואגב, נכבדי הקהילה היהודית בטנג'יר השיבו שהשמועות שהגיעו לאוזני קהילת לרש לא היו מבוססות. קהילת טנג'יר נשארת ניטרלית ביחסה לסכסוך הנוכחי ומתייחסת בהעדה לכל הספרדים בלא לנטות לצד זה או אחר. סוף ציטוט. אי לכך, סגס העריך שהמצב באזור הספרדי עורר דאגה, אך איננו טרגי. הוא עלול להחמיר אם יתה גורל הקרבות לרעת המתקוממים. באנדרלמוסיה שתשרור, אם כך, באזור הספרדי, יש בהחלט לחשוש מפני מאומות חמורות, אשר היהודים יהיו קורבנותיהן הראשונים. זווית נוספת, שונה במקצת, בעידן מלחמת האזרחים ומיד לאחריה, קשורה לשלטון הספרדי והמתרחים הסמויים והגלויים בין לאומנים מרוקנים והקהילות היהודיות. מאז השתלטות המורדים על האזור, נהנו הלאומנים המרוקנים ובראשם אבדל חלק תורס וחאג' אבדל סלאם בנונה מחופש פעולה רחב של עמיתיהם במרוקו הצרפתית. יותר מאלה שבמרוקו הצרפתית, ועל פי דיווחים ממקורות יהודיים, ניהלו למעשה תעמולה באין מפריע בהסתה של מוסלמים נגד יהודים, ללא התערבות מצד שלטונות הפרוטקטורט. התעמולה וההסתה נמשכה בסיוע גורמי חוץ, ביניהם כמובן גרמנים, גם עם תום מלחמת האזרחים. בשבעה ביולי 1939, דיווח ליאון ארניאס, מנהל בית הספר של אליאנס לפריז, כי בלרש מורגש היחס המועדף למוסלמים מצד הספרדים, אני מצטט. מה שנראה לנו חמור הוא כי השלטונות הספרדיים אישרו הפגנות אנטי-יהודיות בסביבות ערביות.
לפני ימים אחדים, המזכיר של המופתי הגדול לשעבר של ירושלים, חאג' אמין אל-חוסייני, שאז היה בגלות מאז 1937, ערך מסע תעמולה במרוקו הספרדית, כולל בלרש, במטרה לגייס כספים למען ערביי פלסטינה. ראש המחנה הלאומני באזור הפרוטקטורט, טורס, יצא נחצות כנגד יהודי פלסטינה ואנגלים בכינוסים שנערכו באלקסר, בלרש, בטטואן ובארסילה. המון ערבי פרץ בצעקות, מוות ליהודים, מוות לאנגלים, סוף ציטוט. אני עובר לימי המלחמה, מלחמת עולם השנייה והאזור הספרדי, ופה כמובן דגש הרבה יותר גם על טנג'יר מקודם. אין ספק שבמרוקו הספרדית ובטנג'יר מצב היהודים היה טוב מזה שבמרוקו הצרפתית, שבה הנהיגו את החוקים האנטי-יהודים של שלטון וישי מאוקטובר 1940 ומיוני 1941. במרוקו הספרדית לא יושמה דחיקה אנטישמית, למרות שמשטר פרנקו בספרד טיפח מדיניות שהעניקה תמיכה במדינות הציר לתקופה ממושכת, כן, הוא עשה את זה, אבל הוא נמנע מלהתחייב לתמיכה ישירה, במיוחד בכל מה שקשור במעורבות צבאית, כפי שגם נאמר בהרצאה הקודמת. מאוחר יותר, במהלך 1944, הוא גם ניתק את יחסיו עם מדינות הציר, והוא סילק את הדיפלומטים הגרמנים מהאזור. ובכל זאת, חיי היהודים התאפיינו בחוסר ודאות. עם פרוץ מלחמת העולם השנייה בספטמבר 39, ניסה הקונסול הכללי של גרמניה בטטואן, הרברט גיאורג ריכטר, נאצי מושבע, להשפיע על השלטונות הספרדיים לנקוט צעדי דיכוי נגד האוכלוסייה היהודית בעיר, שבה הריכוז ביותר, הגדול ביותר של יהודי מרוקו הספרדית. ריכטר אף התאמץ לקומם חוגים מרוקנים מוסלמים נגדם, הוא ניצל את המצב בו היה קל לגייס את העיתונות הערבית לצורך העניין, וגם את מערכת היחסים המתוחה ששררה בין מוסלמים ליהודים במקום באותה תקופה. הודות למאמציו ובסיוע של גורמים מרוקנים לאומניים, הופצו כרוזים על רקע לאומני אנטי-יהודי על קירות המסגדים. אבל מהלכיו של ריכטר גררו תגובה מצד השלטונות המרוקנים והספרדים כאחד וסוכלו זמנית לפחות. באשר לשלטונות המרוקנים, הפאשה, המושל של טטואן, אשש, ונציגי המחזן, הממשלה המרוקאית בחסות הסולטן, הנציגים שלו כמובן של הסולטן במקום, סייעו ליהודים, גם משום שהיהודים במרוקו הספרדית והצרפתית היו ברובם הגדול נתיני הסולטן, ולכן כפופים למושלים בשטח. הייתה עוד סיבה. נציגי המחזן והנציבים העליונים, של השלטון הספרדי, ובראשם חואן בייקבדר, שכיהן לאורך רוב שנות המלחמה, מלחמת האזרחים עד סוף 1939 בתפקיד, ולאחריו לואיז אורגז, שכיהן עד מרץ 1945, הם למדו להעריך את השפעת היהודים בטטואן, בעיקר הסוחרים הגדולים שייצגו את בתי המסחר האירופאים, אותם יהודים שגם שימשו כסוכנים קונסולריים של פורטוגל, בלגיה וונצואלה. בריכוזים אחרים כמו באלקסר, אלקביר ובלרש, סיכלו השלטונות המקומיים כל ניסיון לפגוע ביהודים. ייתכן מאוד שבעקבות מתן שלמונים לגורמים ספרדיים ולנציגי המחזן. אולם לא נחה דעתם של ראשי הקהילות. עם ניצחונות בעלות הברית על הנאצים, גבר החשש לביטחון יהודי אלקסר אלקביר מצד קצינים ספרדיים שתמכו בגרמניה, אשר ביקשו להתנכל לאותם יהודים שנודעו כפרו-בריטים ופרו-אמריקנים. לפי מקור צרפתי ברבט, מן השישה באוגוסט 1945, אני מצטט, ידוע כי הקצינים הספרדים כמעט כולם אוהדים את היטלר. ואי לכך, תקריות מעין אלה היו בלתי נמנעות כאשר החיה הנאצית המנוצחת מתפתלת באביתות הכסיסה האחרונות שלה. מוזר כי במקומות אחרים לא יראו מקרים כגון אלה.
היות שהלאומנים המרוקנים התכוננו גם לבזוז את המלח, את הרובע היהודי באלקסר, טבעה הקהילה היהודית בראש חוצות את הגנתו של הפאשה, והביאה לידיעת הנציבות העליונה את המצב המנהיג. זו התערבה בעוד מועד מבלי שנגרמו נזקים. החלק האחרון, אני מתייחס כאן לטנג'יר. בטנג'יר עד קיץ 1940, שנהנתה ממעמד בינלאומי, ומאז ועד סוף מלחמת העולם השנייה, הייתה, תגדירו את זה, או חלק מהפרוטקטורט, מהשלטון הספרדי באזור הצפוני, או יש כאלה שמגדירים אותה כמושבה ספרדית דה פקטו. וחיו בפרוץ המלחמה כ-12,000 יהודים, שהיוו כ-21% מכלל האוכלוסייה. ביניהם בין 800 ל-1,500 יהודים שהגיעו לאזור ב-1939. אני כאן כמובן לא מתייחס לנתונים של אסתר פרבשטיין על משפחת רייכמן, זה סיפור אחר, אלה אנשים אחרים. אז הגיעו פליטים יהודים בשנים 38-39, אחרים הגיעו לאחר פרוץ המלחמה. כאן אני חייב לציין שקיימת סתירה לגבי מספר הפליטים. לפי נתונים צרפתיים מדובר על 1,200 אנשים. ארגון הג'וינט האמריקאי דיווח על 800 לערך. פריץ ליכטנשטיין, בא כוחה של הסוכנות היהודית בליסבון, ששהה כשבועיים בטנג'יר במאי 1944, דיווח על 1,500. כיוון שחלק מהפליטים עשו דרכם מחוץ לטנג'יר, ובין היתר עלו לארץ ישראל ב-1944-45, ייתכן שמספרם ירד ל-800, אולם אין לי תשובות מן המוכן בשלב הזה. אני מסתמך לגבי הפליטים בעיקר על הדוח המפורט של פריץ ליכטנשטיין, מתקופת שהותו במקום בתאריכים המדויקים ה-3-17 במאי 1944. כמחציתם לערך היו ממוצא ספרדי והיתר ממרכז אירופה. מוצאם של היהודים הספרדים היה מן האיים הדודקנים, והם היו בעבר אזרחי איטליה. אחרים היו אזרחים טורקיים. מעטים מהם עזבו את האיים רודוס וקוס ועקרו לאיטליה ולצרפת, טרם הונהגו החוקים האנטי-יהודיים, ופה זה יותר רלוונטי לגבי איטליה, והחוקים של 1938 בתקופה של מוסוליני, ולא החוקים של 1940-41 בצרפת. רוב המשפחות הללו מנו 3 ילדים או יותר. הגברים היו בעלי מלאכה, סנדלרים, נהגים, פועלים בתעשייה או בחקלאות, או שהיו להם עסקים קטנים. השפות השגורות בפיהם היו איטלקית, ספרדית ואף טורקית וצרפתית. רוב היהודים ביקרו בבתי הספר היסודיים, אך לא כולם השלימו את חוק לימודיהם. הפליטים ממרכז אירופה מוצאם בעיקר מהונגריה ומקצתם מפולין. לאחר שעקרו משם עברו דרך איטליה, שם חי חלק מהם 2 או 3 לפני 1938. כל עוד הייתה טנג'יר באופן רשמי אזור בינלאומי, היא קלטה את הפליטים בלי קושי רב, ולא אכפו עליהם שום תקנות מגבילות. ביוני 1940, כאשר ספרד השליטה את השפעתה על טנג'יר, בניצול חולשתה של צרפת שבאותו זמן פלשו אליה הגרמנים, רמת החיים של הפליטים הידרדרה. חלק לא מבוטל של אנשים נזקקו לסיועם של מוסדות הסעד הקהילתיים. בתחילה ארגנה הקהילה עזרה בצורת בתי תמחוי והוסטלים, שנפתחו בבניינים שבבעלותה. הכסף שמקורו בארצות הברית חולק בידי נציגי הג'וינט בערוץ הוועד הסיוע המקומי. למשל, מינואר עד יוני 1944, הוציא הג'וינט מדי חודש $12,000 לבד מן הסכומים שהוקצו לארוחות בוקר בבית הספר או בתי הספר של אליאנס. ניתן לייחס חלקית לפחות את עליית חלק מהפליטים, שוב אני לא מתייחס לפליטים שבאו מהונגריה שעל זה ידברו בנפרד, ניתן לייחס חלקית לפחות את עליית חלק מהפליטים בתקופת 1944-45, עלייה לארץ כמובן, למאמציו של ליכטנשטיין. לפי הנתונים שבידיי,
בשלב השני של העלייה, היה זרם שני של עלייה, בסוף אפריל 1945, יצאה שיירה של פליטים מטנג'יר, באונייה דרך גיברלטר, עם 255 אנשים. מהעולים שהפליגו היו 187 יהודים ספרדים, 43 מארצות מרכז אירופה, ו-25 היו מבני המקום, ביניהם יתומים ונוער בגיל צעיר. עלייה זו קולקטיבית ומאורגנת בוצעה בתקופת השלטון עדיין בשליטה הספרדית. ומה לגבי יהודי טנג'יר בעידן ההיאחזות הספרדית? לפי ליכטנשטיין, בביקורו באזור, קבוצה ראשונה בחיים היהודיים יוצגה על ידי אנשי הקהילה שנודעה להם השפעה, אף שלא כולם היו עמידים. קבוצה זו ייצגה את בוגרי בתי ספר של אליאנס, כולל את הארגון בוגרי אליאנס, אסוציאציות, דזנסיאנזלט, דל אליאנס ישראלית אוניברסל. המנהל הראשי של אליאנס, אלבר סגז, היה הנציג המובהק של השאיפה היהודית צרפתית, לחנך את הנוער היהודי ברוח צרפתית, ולהפיץ בקרבו את התרבות והמנהגים הצרפתיים. הקבוצה השנייה בקהילה הורכבה מן המשפחות העשירות ביותר, אשר ילדיהם לא למדו דווקא באליאנס, אלא בבתי ספר אירופאים יסודיים ותיכוניים, בטנג'יר, כמו ליסי רגניו ועוד מוסדות כאלה, אך לרוב, אבל בעיקר במוסדות צרפתיים. הרבה מהם המשיכו בלימודיהם בבריטניה ובארצות הברית. אליבא דה ליכטנשטיין, משאת נפשם בתחום התרבות הייתה להיות אזרחי העולם, וזאת בהסתמך על עושרם, שמקורו ביבוא ובייצוא. הקבוצה השלישית, שהוא לא כל כך מגדיר אותה היטב, הוא מנתה את רוב היהודים שליכטנשטיין הגדירם כנטולי רכוש, אני קצת חולק על זה, לא כולם היו כאלה, בהחלט לא, יש מה שקורא לזה upper, lower middle class, אבל נטולי רכוש לגמרי, אבל עד כאן ההתרשמות של ליכטנשטיין. ההשתלבות של פרנקו על טנג'יר חוללה שינויים פוליטיים משמעותיים, שלהם נודעה השפעה של היהודים. ערב מלחמת העולם השנייה, נהנו היהודים מייצוג במנגנון המנהלתי של האזור הבינלאומי, אם כי בדרך כלל בדרגים נמוכים. ועד הקהילה הנבחר שבראשו עמד איש העסקים ג'ו חסן, וכן בתי הדין הרבניים, היו כפופים למנדוב, נציגו באזור של הסולטן מוחמד בן יוסוף. עם ההשתלטות הספרדית, נאלץ המנדוב לעזוב, וגם המנגנון המנהלתי אויש בפקידות ספרדית. כפי שציין פרופסור בן עמי, ארמונו של המנדוב, המנדוביה, נמסר לקונסול הכללי הגרמני, הרברט נורינג וצוותו. עם כניסתם לארמון במחצית הראשונה של 1941, הונף הדגל של גרמניה הנושא את צלב הקרס הנאצי מעל גג הקונסוליה. מה שעורר זעזוע בקהילה היהודית, ואני מוצא את זה בכמה מקומות, עד כמה היהודים היו מזועזעים, אם להשתמש בביטוי של גולדה מאיר, שהיא הייתה גם מאוד מזועזעת, אוקיי? פעילות פרו-נאצית הורגשה מאז ונתמכה על ידי הקהילה הגרמנית הקטנה, שהייתה מורכבת בחלקה מסוחרים גרמנים ומשפחותיהם. זאת ועוד בשנת 1940, זה אחת הסנקציות הבודדות, בוטל הצהיר הסולטני, הצו הסולטני, מן ה-15 בפברואר 1925, שהכיר במעמד הרשמי של ועד הקהילה היהודית. ומאז ועד פינוי השלטון הספרדי באזור, הוכפף הוועד לפיקוח ספרדי. זאת אומרת, זה היה ועד ממונה ולא ועד נבחר כפי שהוא היה קודם. שינויים אלה עוררו דאגה רבה בקרב היהודים, אם כי אלה לא גרמו נזקים של ממש במעמדם. בשונה מהקהילות במרוקו הספרדית, ובחלק גדול ממרוקו הצרפתית, קהילת טנג'יר לא התגוררה במלח, היא לא התגוררה ברוב היהודי, היא הייתה מפוזרת בשכונות שונות ברחבי העיר, ושלא כמו במרוקו הצרפתית בצל וישי, לא פרסם צו כמו שהיה אז באוגוסט 1941 במרוקו הצרפתית, הדורש, למרות שזה לא יושם הלכה למעשה,
דורש מאנשיה לצאת מהוויל יורופן, וויל נובל, ולחזור בחזרה למלח. אותם יהודים ששדרגו את מעמדם הסוציו-אקונומי, שעכשיו נתבקשו לעשות את זה, ידעו לנו שבפז זה כן קרה, לפחות חלקית, אבל זה לא קרה בכל מלח וכל עיר ועיר. אבל בטנג'יר לא היה את הדבר הזה. כמו כן, חרף האיום לפגוע במוסדות החינוך הצרפתיים, שפותחו בהדרגה משלעי המאה ה-19, כולל השאיפה לרוקן את בתי ספר אליאנס, ולנטף תלמידים יהודים לבתי הספר הספרדים, זו לא מומשה השאיפה הזאת, משום שהספרדים למדו להפנים, כי יהודים רבים בטנג'יר העדיפו חינוך צרפתי. מעניין את העובדה שגם במרוקו הספרדית, ניסו השלטונות לפני מלחמת האזרחים ובעקבותיה לנטרל את השפעת אליאנס לטובת בתי הספר שהוקמו במיוחד לתלמידים יהודים, אסקואלה היספנו אבריה, בארסילה, בלרש, באלקסר אל קביר ובתטואן. הניסיון נכשל, אליאנס שמרה על כוחה גם שם והמשיכה ללמד צרפתית לצד ספרדית ועברית. זאת למרות שהכיתות בבתי הספר העברי או ספרדים היו כיתות יותר אטרקטיביות עם ציוד וריהוט מודרני ואף לא נדרש מההורים לשלם שכר לימוד. במוסדות אלה תיאמו השלטונות גם בימי שלטון פרנקו עם ראשי הקהילה והרבנים לכבד חגים יהודיים ולהגיש ארוחות כשרות לתלמידים. יהודי טנג'יר הוסיפו לתפוס מקום מרכזי ביותר בסחר ובבנקאות. על פי מחקרו של בלנדין, אבל גם מקורות אחרים ראשוניים, אנחנו יודעים, הם החזיקו במונופול של ממש בענפי הקונפקציה והלבנים, במסחר הסיתונאי היהודי שלט בייצוא לבריטניה ולארצות הברית, של דברי אור, ביצים, אורות, וביבוא של כל מוצרי התעשייה הנחוצים לטנג'יר, ולפרוטקטורט הספרדי. הריגים, מכוניות, רהיטים, קמח, בסיתונאות ובסיתונאות למחצה. אולם מעל הכל התמחו היהודים בענף הבנקאות. מחלפן הרחוב, בעל הדוכן שהעמיד תחת כיפת השמיים, שלף שלט שלט יומרני, קמביו חליפין. ועד לבנקים היהודים רבי העוצמה של המשפחות חסן ופריינטה, חלק נכבד מן האוכלוסייה היהודית התקיים מעסקאות בנקאיות שהיו מכניסות עוד יותר לולא הפיקוח שנכנס לתוקפו על המטבע הזר. ב-11 באוקטובר 1945 נפתח דף חדש ליהודי טנג'יר עם השבת מעמדה של טנג'יר כאזור בינלאומי, למרות שאני מסכים עם פרופסור בן עמי שלעולם לא ממש איבדה את הסטטוס הזה. תודה רבה.